ערב טוב. אנחנו הערב נחזק את הנקודה של זיווגים והתאמות, ונעבור יחד לעצות, לטיפים, לקראת חיי הנישואים. יש מאמר חז"ל שאומר, קשה זיווגו של האדם כקריאת ים סוף. אמרנו גם בשבוע שעבר, חז"ל אומרים, קשין מזונותיו של האדם כקריאת ים סוף. הזיווג והפרנסה קשה כקריאת ים סוף. היום אני רוצה לגעת בנקודה, וממנה לפתוח ולהמשיך את הנושא הזה של הזיווגים והתאמות, על פי אמונה שממית, ולומר כך. כשעם ישראל מצאו את עצמם לפני נס קריאת ים סוף, מה קרה שם? הם יצאו ממצרים, הלכו למדבר, והנה המצרים רדפו אחריהם, והם נמצאים כרגע במצב שהמצרים מאחורה, מסביבם צד ימין, צד שמאל, המדבר, עם הבעיות שיש במדבר, חיות רעות וכולי, וממולם יש את הים. הם נמצאים בצרה גדולה, וכמו שהפסוק אומר שם, ויזעקו בני ישראל אל השם, וכולי וכולי. אומר להם הקדוש ברוך הוא, התייצבו וראו את ישועת השם, כך אומר משה בשם אלוקים, אשר יעשה לכם היום. עכשיו בואו ננסה לקחת אנחנו את עצמנו, נמצאים באותו מצב, מאמינים בישועת השם שצריכה להיעשות, ובואו ננסה אנחנו לחשוב מאיפה הישועה צריכה להגיע. אז כמו שאמרנו, מאחורינו המצרים, בצדדים חיות רעות, וממולנו הים. אם אני הייתי שם, הייתי אומר לעצמי, מה אלוקים הולך לעשות? יש לו שתי אפשרויות. אפשרות אחת, הוא יוריד איזה ברק משמיים, ויבריח את המצרים שנמצאים מאחוריי. זו אפשרות הראשונה. אפשרות שנייה, שהוא יגיד לנו לפנות ימינה או שמאלה, מה יהיה במדבר? יש את ענני הכבוד, ענן האש, יסדר לנו את העניינים. יש אפשרות אחת שעליה בוודאי לא חשבתי, וזה להיכנס לים, קדימה. זה אפשרות נורמלית שאדם לא היה מעלה בדעתו. ומה שבאמת קרה שם זה בדיוק האפשרות הזו. לא אחורה, לא לצדדים, אלא הים נפקע לשניים ועם ישראל עברו, והמצרים אחר כך נטבעו באותו ים. זאת אומרת שהישועה הגיעה מהמקום הכי לא צפוי. מהמקום שאף אחד לא היה יכול לתאר לעצמו. וזו הכוונה, קשה זיווגו של האדם כקריאת ים סוף, וקשין מזונותיו של האדם כקריאת ים סוף. אדם שנמצא בעניין של הזיווג, הוא חושב לעצמו, מאין יבוא עזרי? מאיפה תבוא הישוע? הוא אומר, אולי מכאן, אולי משם. בא בורא עולם ואומר, שאם אתה תאמין, התייצבו וראו את ישועת השם, מאין תבוא הישוע? זה יכול לבוא ממקום הכי לא צפוי שאתה חושב. בדיוק מהמקום שאת זה אתה לא מתכנן, ואתה לא מתאר לעצמך, דווקא משם, הישועה יכולה לבוא. וזה כמובן דרך האמונה. אותו דבר בפרנסה. בן אדם מתקשה בפרנסה. והוא חושב, אני אעשה כך, ואני אעשה כך, ואני אשלח קורות חיים לפה, ואני אלמד את זה, ואלמד את זה. זה בסדר. תעשה את ההשתדלות. אבל דע לך שיחד עם ההשתדלות, אתה צריך להפעיל את האמונה. כי מה שהאמונה יכולה לעשות, יכולה להביא בדיוק את הישועה מהמקום הכי לא צפוי. וזה בעצם גם בנושא של זיווג, וזה גם בנושא של הפרנסה. ולכן, חשוב שוב פעם לחזק את הנקודה הזו. כאשר אנחנו נמצאים באותו פרק זמן שבן אדם מחפש בת זוג או בן זוג כדי להקים משפחה, אז מצד אחד האדם נמצא בהשתדלות ובעשייה שלו,
וכשאדם נכנס חזק לנושא של ההשתדלות והעשייה, הוא שוכח שיש בעצם גורם שממי, אלוקי, עליון, שהוא זה שמנווט, מוליד, מדריך. וכאן באים חז"ל ואומרים לנו שבזיווג האמונה צריכה להיות כל כך חזקה, כי ייתכן מאוד שכל ההשתדלות שאתה עושה, ממש לא משם צריכה לבוא הישוע. אז אם אתה מנתק עצמך מהאמונה האלוקית, אז לא תגיע למקום הבלתי צפוי. אבל אם אתה מחבר את עצמך לאמונה האלוקית, אתם שמים לב לאורך כל הניסים בתנך. דבר מאוד מעניין. גם כאשר אלוקים אומר, הגיע הזמן ואני הולך להושיע אותם. אני הולך לגאול אותם. אם תיקחו את הנושא הזה של יציאת מצרים. או כל הניסים האחרים. בורא עולם אומר, זהו, הגיע הזמן גאולתם. אתם תשימו לב שיש איזשהו תביעה מסוימת מעם ישראל באותה תקופה לעשות משהו. לא מספיק שאלוקים גזר שהגלות תיפסק, לא מספיק שאלוקים גזר שאותו אדם שהוא מורכב בפרנסה ייפתח לו שפע הפרנסה, לא מספיק שאלוקים קבע שאותה בת או אותו בן שהגיע הזמן של הזיווג שלהם, אז הם צריכים למצוא את בן בת הזוג, גם אם הגיע הזמן מבחינת המזל והגורל השמימי, אלוקים אומר, זה בבחינה שלי. אבל צריך להיות משהו מאדם עצמו. זה נקרא בלשון הקבלה, יש התערותא דלעילא, התעוררות שבאה מלמעלה, ויש את ההתערותא דלתתא, התעוררות שבאה מלמטה, מהאדם. אם תשימו לב לאורך כל הניסים בתנך ובהיסטוריה היהודית, מה בעצם דרשו מהאדם? ואני מדבר שוב פעם, לא מדבר על מצב שבן אדם רוצה להיגאל קודם זמנו. אני מדבר על מצב של גאולה בזמן. מה נדרש מהאדם? מה נדרש מעם ישראל? לפחות האמונה. תאמינו שאתם נגאלים. תאמינו שאלוקים הולך לגאול אתכם. אם אתם תעברו בספר שמות, מאותו רגע שאלוקים אומר למשה, לך לפרעה ותאמר לו שישלח את עמי. אבל יש בקשה אחת שמשה מבקש מעם ישראל, זה להאמין שאכן אלוקים רוצה לגאול אותם. מדוע? כי אמונה זו המשכה. שאדם מאמין הוא מוריד את השפע משמיים. ולכן חשוב ביותר, כשמדברים על הנושא הזה של הזיווג, שבן אדם יפעיל את האמונה שלו, המעשית, החושית, המוחית, אמונת האיברים, בתוך כל התהליך הזה, והפעם מהנקודה שאנחנו עכשיו דיברנו. כי פעמים, בעצם הזיווג של האדם צריך להגיע בדיוק מהמקום הלא צפוי. ואם אתה לא תפעיל את האמונה השממית, אתה לא יכול לפרוץ את המחסום מהמקום הלא צפוי. כי אדם משתדל כאילו בדרך הטבע, ואתה עושה כאן ושם. מספרים על הרב מיפונוביץ' שהוא יצא לחוץ לארץ לגייס כספים לישיבה שלו. והוא קיבל באירופה איזושהי כתובת שהוא הבין שאם הוא יגיע לאדם הזה, והוא יחמם את ליבו, אז האדם הזה באמת יתרום תרומה מאוד מאוד חשובה. והרב מיפונוביץ' בשביל להגיע לאותו אדם, היה צריך לעשות הרבה נסיעות, ועבר הרבה הרבה תלאות כדי להגיע אליו. הוא הגיע בסופו של דבר לבית שלו, וזה היה בית שהיו גרים שם שני דיירים. אותו דייר שאליו הוא היה צריך להגיע, וממולו היה גר עוד דייר. הרב מגיע למקום, לפי הכתובת, לפי השם, והוא דופק, מצלצל בפעמון, ואף אחד לא עונה. בכל זאת, הוא הגיע דרך רחוקה, אז הוא לא התייאש, ניסה עוד פעם ועוד פעם, וככה חיכה דקה שתיים,
ואז השכן ממול שמע את הדפיקות ואת הצלצול בפעמון, אז הוא פתח את הדלת, וראה רב חשוב עומד מולו, אמר לו, יסלח לי כבוד הרב, אני חושב שהוא לא נמצא כמה ימים, הוא נסע מחוץ לעיר או מחוץ למדינה, אבל כבודו ייכנס אליי בבקשה. כמובן שהרב נכנס אליו, ואז תוך כמה דקות הוא ידע באיזה רב מכובד מדובר כאן, והוא הבין בשביל מה הוא הגיע, והוא נתן לו תרומה מאוד מאוד יפה, למעלה ממה שהוא תכנן לקבל מאותו אדם שאליו הוא בא. כשיצא רב מפונוביץ' מהבית, הוא אמר, זה הכוונה שפרנסה זה משמיים. אדם יכול לצלצל בדלת הזו, בשביל שיפתחו לו את הדלת השנייה ממול. אני באתי וצלצלתי בדלת הזו בצד ימין, אבל כל המטרה שלי, כל האמצעי, כל מה שעשיתי, זה בעצם המטרה הייתה בדלת ממול. וזה בדיוק הכוונה של קריאת ים סוף. אדם חושב ימינה, שמאלה, אחורה, לא, הישועה דווקא באה מפה. כשאנחנו מדברים על הנושא של זיווג, וזיווג משמיים, כדאי לחזק את עצמנו עם סיפורים, עד כמה שממחישים, עד כמה שמראים לנו באמת, עד כמה הזיווג זה משמיים. האמת שאני אומר שבסופו של דבר, כאשר כל אחד מוצא את בן בת הזוג בדרך כלל וחיים נכון וזוכים לזיווג משורש נשמתו, יש לכל זוג את סיפור ההשגחה המופלא, שתוך תקופה מאוד קצרה מאז הנישואין, האדם מבין עד כמה השגחה ועד כמה הקדוש ברוך הוא סיבב את הכל, ואנחנו באמת, מה שנקרא זיווג משמיים, כמה דברים לא קרו, ולו הם היו קורים לא היינו ביחד, מה שנקרא אלוקים העלים את זה והעלים את זה. שמעתי פעם אחד התלמידי חכמים שאמר, הרי כשאדם באמת יוצא להכיר מישהו, מישהי, אז אנשים מתעניינים. יש מגזרים שמתעניינים יותר, יש מגזרים שמתעניינים פחות. זה שוב פעם תלוי בכמה האדם סומך על עצמו. דווקא במגזרים שההיכרות היא די מינימלית, יוצאים ככה 3-4-5 פגישות, ומשתדלים להגיע להחלטה, מה שנקרא במגזר היותר דתי-חרדי. שם האינפורמציות והבירורים שעושים הם הרבה יותר מקיפים. וישנם מגזרים שעושים כזה בירור שהתחיל מלמעלה, אבל אז הם אומרים לעצמם, לא קרה שום דבר, יש לי את הזמן שלי. אני אצא חודש, חודשיים, 3 חודשים, 0.5 שנה, אני עצמי אגלה את הדברים. ואז הוא אומר דבר מאוד מעניין. הרי כל אחד מאיתנו, יש לנו אנשים שמסמפטים אותנו, שאוהבים אותנו, שמעריכים אותנו, וגם יש לכל אחד מאיתנו אנשים שמחכים לנו בסיבוב. מה לעשות? זו האמת. אתם מכירים אדם שכל הסביבה, כל המסגרת מסביבו, רק מעללים ומשפחים ומפארים ורוצים בהצלחתו? אני מכיר אנשים כאלה, אבל בדרך כלל הם מתים. זאת אומרת, כשהם חיים זה לא יכול לקרות. כשהם מתים זה קורה. שאדם מת, כולם מעללים אותו, משפחים אותו. אז לפעמים אפילו בלוויה, מעללים, משפחים, אבל לא מוצאים את הכל. אחרי שקוברים עמוק עמוק, ומחכים יום יומיים בשבעה ורואים שהוא לא חזר והכל בטוח בטוח שהוא מת, אז פתאום יוצא עוד ועוד ועוד שבחים. אבל כשאנשים חיים, אתם יודעים, אנחנו חיים. ואז הוא אומר, תופעה מעניינת. פשוטה, אבל מעניינת. אבל כשזיווג צריך לקרות, אז פתאום מתברר שהקדוש ברוך הוא מכוון את אותו אדם ששואל עליה, או את אותה אחת ששואלת עליו, על משפחתו, בדיוק לאנשים שמאוד אוהבים אותו, ומאוד מעריכים אותו, ומאוד מכבדים אותו, והם נותנים את הנתונים הכי טובים בעולם. ואלוקים, באותו זמן, היות והזיווג הזה משמיים, אלוקים גורם שכל אותם גורמים שאולי היו פה ושם אומרים כמה דיבורים טובים במרכאות,
הם לא מגיעים לאותו אדם שמברר. לעומת זאת, רואים בדיוק ההפך. כשזיווג לא צריך לקרות, אז הטלפון הראשון שאני עושה, בדיוק נפלתי על אדם שכנראה לא הכי מסמפת אותו. ואני אומר דבר כזה. הרי שאתה מנתק את הטלפון ושמעת דברים לא מי יודע מה, עליה או עליו. אתה גם יכול לומר לעצמך, רגע, ריבונו של עולם, הרי הוא דיבר לשון הרע, הוא דיבר רכילות, הוא דיבר לא יפה. למה שנשמע מאדם כזה? אולי יש להם איזשהו, היה להם איזשהו ריב, משהו אישי? אתה לא אומר את זה. למה? אתה אומר, אם בורא עולם כיוון אותי לכאן, אז גם אם הוא לא בסדר, אותו אדם שדיבר לא יפה, כנראה שהאוזן הזו הייתה צריכה לשמוע את זה, כדי שאני לא אתרשם, כי הזיווג הזה הוא לא הזיווג שלי. כמו שאני לא אומר הפוך. אבל כשאני בא, ואני מתעניין, ואני שומע איזה דברים נפלאים, איזה בחורה טובה, איזה מקסימה, מושלמת בהכל, איזה משפחה נהדרת, כשאני מנתק את הטלפון, אני אומר, רגע, רגע, זה הבן שלי, הבן היקר, לך תדע, אולי הם חברים טובים, הם מתייחים אחד על השני, לא. כמו שפה אני לא מחפש את הטוב כששמעתי את הרע בעניין הזה, כך אני לא מחפש את הרע כששמעתי את הטוב. למה? כי אני אומר שוב פעם, זה האמונה. אני אומר, אם בורא עולם כיוון אותי למספר טלפון הזה, ולאדם המסוים הזה, ושמעתי מה ששמעתי, שזה בסך הכל דברים שבאמת דיברו אל ליבי ומצאו חן בעיניי, אז כנראה שזה הכיוון לזיווג הנכון. גם בפעולות האלו, רואים את האמונה השממית. אז לכן טוב תמיד לחזק את עצמנו. אני אומר שכל אחד ואחד יש לו, גם בסיפור האישי שלו, הוא רואה את היד המכוונת. ויש איזשהו סיפור שאני אומר שאפשר היום לעשות מזה סרט, איך זה נקרא? טלנובלה. ממש כך, אם זה יגיע לידיים הלא נכונות, זה הופך להיות להיט. להיט. יהודה לוי ייקחף שם כמו שצריך. ועוד כמה. זה סיפור שהיה לפני 100 שנה. הייתי נותן איזה כותרת. בן הסנדלר עם בת הרב. איך זה נראה לכם? בן הסנדלר מתחתן עם ביתו של הרב. והסיפור שאני מספר לכם זה מדגם. זאת אומרת, לא, הנה, היה איזה סיפור אחד, זה מדגם לרעיון ולמגמה. הרב הגדול היה, קראו לו הרשש. עכשיו, לא הרשש הידוע יותר. המקובל הרשש, זה רשש שחי לפני כ-100 שנה, קראו לו רבי שמואל שטרשון, והוא היה מאוד מאוד מכובד וחכם, והראיה היא שבתלמוד הוסיפו את הפירוש שלו, את ההגאות שלו, בסוף התלמוד. עכשיו תקחו בחשבון תלמוד, ולהוסיף את ההגאות של הרשש, זה אומר שהוא היה מאוד מאוד נחשב. זה חלק מהתלמוד. הוא היה רב גדול, ראש ישיבה גדול, תלמיד חכם גדול, הוא היה גם גבאי צדקה. אנשים היו באים אליו, והוא היה מחזיק את קופת הגמילות חסדים של העיירה, אולי של כל המדינה שם. הגיע שם הסנדלר אליו לבקש גמח. הוא אישר לו את הגמח, את הסכום שהוא ביקש, והרשש, הרב הזה, הרב שמואל, היה מאוד מאוד בנאמנות ובדייקנות. אמנם הוא היה נותן את ההלוואות, אבל כדי שהקופת גמח הזו תוכל להתקיים, הוא היה עומד על זה, יש זמן פיראון, יש עוד איזושהי ערכת זמן, אבל דברים צריכים להיות מסודרים בצורה מסודרת. ואז הם קבעו יחד, רשמו לעצמם מתי הזמן שהרב רוצה את הפיראון של אותו הלוואה, רשמו והלך לשלום. הגיע יום הפיראון, ואותו סנדלר הביא את הסכום כסף, הרב
ישב באותו זמן בבית ובבית המדרש, ולמד, והוא היה מאוד מאוד בתוך הסוגיה שהוא למד, ולכן הוא לא כל כך שם לב, הוא נתן לו את המעטפה עם הכסף, הוא נינה לו עם הראש כך, הניח את זה בתוך הספר, ועשה לו כאילו זה בסדר. הוא היה משוכנע, הוא החזיר, הרב עירה סימנים שהוא לוקח והוא מבין את העניין, והוא הלך לשלום. למעשה הרב לא היה בעצמו כשזה קרה. הוא היה מאוד שקוע בלימוד, והוא לא שם לב שמישהו הביא והוא דחף את המעטפה, הוא לא היה מודע לזה. בסוף השבוע הרב עובר על היומן, ורשום לו שהסנדלר לא החזיר את החוב. ואז הרב שולח את השמה שלו, לאותו סנדלר שהגיע זמן הפיראון וצריך להחזיר את החוב. אומר הסנדלר לשמש, אני החזרתי לרב את החוב. באתי לבית המדרש ונתת לו מעטפה עם כל הסכום. שמש מחזיר את הדברים לרב, והרב אמר, אני לא קיבלתי. אם הייתי מקבל הייתי רושם. אם הייתי מקבל אני סופר את הכסף מדי שבוע, הלוואה הזו חסרה. תאמר לו שהוא צריך להחזיר את הכסף, הוא לא החזיר. הסנדלר עומד בשלו שהוא החזיר את הפיראון. ואז נקבע להם איזושהי בוררות בדין תורה. בינתיים אתם יודעים, אנשים אוהבים לדבר, הרב מול הסנדלר. הרב טוען, לא החזיר את הלוואה, השמש אומר, החזרתי את הלוואה. הסנדלר אומר, החזרתי את הלוואה. אנשים, מה יגידו? הרב מצד אחד, הסנדלר מצד שני, הרב אמין. לאותו סנדלר היה בן, ילד טוב, רגיל. הגיע גם אליו שם, איפה שהוא למד, איפה שהוא התעסק במה שהוא עשה. מה זה, אבא שלך לא מתבייש? כזו כפיות טובה. גם קיבל את ההלוואה וגם לא מחזיר, והוא טוען לרב הגדול הזה שהוא החזיר לו את ההלוואה, זה בושה וחרפה. הילד לא עמד בבושות האלו, ועזב את העיר, והלך למקום אחר. בינתיים התגלגלו העניינים שעשו בוררות, והרב אמר את שלו, הוא אמר את שלו, ופסקו שהיות ואין שום הוכחות מצד הסנדלר, אין עדים, אין שטר, אין לו שום הוכחה שהוא החזיר את החוב, לכן נפסק שהוא יביא את הסכום פעם נוספת. כמובן, לאחר שהפסק הזה התפרסם, אז הבושות היו עוד יותר גדולות. הסנדלר קיפח את פרנסתו, את האדם לא אמין וכו' וכו', ונפלה צרה גדולה למשפחה. לאחר כמה חודשים, הרב, תוך כדי שהוא מדפדף באחד הספרים שלו, צצה לו מעטפה. הוא פותח את המעטפה, הוא מסתכל, הוא רואה ששם את סכום הכסף המדויק, שהסנדלר בעצם טען שהוא החזיר לרב, הרב עשה אחד ועוד אחד, והבין שהוא טעה. הוא רץ מיד לסנדלר ואומר לו, סליחה, מכילה וכפרה. צדקת. אני נכשלתי, ואני מתכוון לעשות הכל כדי להחזיר את חפותך, את האמונה שלך, את היושר שלך. היום בבית כנסת, אחרי תפילת ערבית, או אם אתה רוצה בשבת הקרובה, כאשר כל הקהילה נמצאת, אני עולה לבימה ונותן הכרזה שטעיתי, שגיתי, ואני מבקש לך סליחה ברבים, ואני גם מדאג לכך שמהיום והלאה, כל תושב העיר ייתנו לך את הפרנסה. אומר לו הרב, תראה, אומר לו הסנדלר, כבוד הרב, אני לא יכול להגיד לרב שאני לא סולח ולא מוכל ולא מחפר, אבל יש כאן בעיה. את הבן שלי הפסדתי. הבן שלי לא הצליח לעמוד בבושות האלו. הוא עזב את העיר. מאז אני לא רואה אותו. דבר נוסף הוא אומר, תראה כבוד הרב. יגידו אנשים כך. אני, מאז שקרה המקרה, אנשים לא דורכים אצלי. איבדתי את פרנסתי. עשה הרב חשבון נפש. ניגשת אליי. נתת לי דרך תשובה, ואמרת, זהו. קיבלתי על עצמי תשובה, ואתה כצדיק גדול מוכן לקחת על עצמך את כל הסיפור, כדי
להחזיר לי את, את, את האמון. אבל אנשים יכולים לומר, תראה, זה לא מדויק, זה עוד יותר צדיק הרב שלנו. גם מה שנקרא, עשו לו את כל מה שעשו לו, והוא מוכן להתעלות מעל כל זה. ונגד הדבר הזה אין מה לעשות. אז אני יכול להגיד לך שאני סולח ומוכל לך, אבל... ואז אמר לו הרב, יש לי רעיון. איפה הבן שלך נמצא? זאת אומרת, הוא ברח לעיר הזו והזו. הרב מיד שלח שליח שהוא קורא לבן חזרה. הבן חזר חזרה, הבא, הרב מכניס אותו לחדר ואומר לו, תראה, יש לי בת 18, אתה בן 20, אני רוצה אותך לחתן לבת שלי. אתה מוכן להשתדך איתנו? ילדה מיוחדת, מושלמת בהכל. אמר הבחור, מי אני? הבחור הפשוט, הבן של הסנדלר, חתן של הרב. אמר לו, כן, אני רוצה לקחת אותך לחתן. ואז התפרסם בעיר שיש הלילה שידוך גדול, ביתו של הרב עם הבן של הסנדלר. בהרצאה המרכזית, באירוסין, אמר הרב את הדברים הבאים. הנה לכם עוד הוכחה, מהשם אישה לאיש. איך היה עולה רעיון שביתו של הרב תינשא עם הבן של הסנדלר? אבל זה הזיווג שלה. 40 יום קודם יצירת הבלת, מכריזים בשמיים בת פלוני לפלוני. סיבב הקדוש ברוך הוא את כל הסיבות, והביא אותנו למצב הזה, שאני הרגשתי שאני חייב מכילה, סליחה על העוול שעשיתי. ואז אמרתי לעצמי, אם אני אשתדך עם הסנדלר, אז הרי כולם יבינו שאכן הסיפור הוא נכון ואני טעיתי. אז אולי אני עשיתי את זה דרך האמצעי הזה, אבל דעו לכם שזה זיווג משמיים, והיא בת זוגתו משורש נשמתה, וזה הבן זוג שלה משורש נשמתו, ואלוקים מוביל את זה בצורה הזו. זה סיפור, מקרה שהיה, כמו שאמרתי, שמהווה מדגם, מה זאת אומרת זיווג משמיים? מספרים על איזושהי משפחה ש... משפחה דתית, שהבן שלה, הבן היה בגיל שהתכוונו להקים משפחה, והאימא שלו היה לה חולשה. היה לה חולשה שמעבר לכל המעלות שהיא רצתה בקלה, היא רצתה שהקלה תיראה טוב. אבל לפי הנתונים שלה. עכשיו אתם יודעים, במגזר הדתי, כמו שאמרתי קודם, היות ובעצם ההיכרות בינו לבינה לא מתפרס על זמן ארוך. לכן, כמו שאמרנו, החלק של הבירורים וכל החלק המוקדם הוא מאוד מקיף ויסודי. ואז הבן אמר לי, אמא, תראי אמא, אין לי בעיה. יש לך טעם מיוחד, זה בסדר גמור. את תדאגי שכל בחורה שמשתחים לי, שמדברים בשבילי, תתענייני, לכי לראות אותה. אם זה ימצא חן בעינייך, אחרי זה תכניס אותי לתמונה. אמר לה, אתה בן יקר, סמוך על הטעם של אמא. האוכל של אמא טעים, גם הקלה של אמא תהיה טעימה. וכך הדברים התהלכו. הציעו לה איזושהי בחורה טובה, ממשפחה טובה, ביררה את הכל, אבל היא צריכה לראות אותה קודם. אמרו לה, אין שום בעיה. הערב יש חתונה של חברה של אותה בחורה. היא תהיה בחתונה, כל החתונה. את יכולה להגיע לחתונה. לצד החתן תגידי שאת מצד הקלה. לצד הקלה תגידי שאת מצד החתן. היה פעם אחד שעשה את זה, התגלה שזה בר מצווה בסוף. אבל תגיעי לשם. ויסכמו עם אחד הבנות שיראו לך את אותה בחורה, ובסדר, היא הגיעה לחתונה, ואז כפי שסוכם באמת, אחד הבנות נקשו על האמא ואמרה לה, הנה, את רואה, הבחורה הזו שם שרוקדת, זו בצד ימין, זו המדוברת. ראתה אותה, וזה היה לטעמה. עמד בכל הקריטריונים. גובה, רוחב, משקל, צבע בגד, צבע שיער, הכל היה בסדר. The best.
חזרה הביתה, התקשרה לבן שלה, אמרה לה, בני, מצאתי. מבחינתי זה בסדר, עכשיו אתה צריך לצאת לדרך. בחורה טובה, משפחה טובה, גם נראית בסדר, הכל טוב. בסדר? האמא יצאה מהתמונה, הבחור יצא לפגוש את הבחורה, פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית, פעם רביעית, יצאו חודש, חודשיים, וכל פעם הוא מתלהב יותר ויותר, וגם שומעים מהצד השני שהבחורה מאוד מתלהבת ממנו. בסופו של דבר, קובעים שהם מתארסים, מה שנקרא. ואז האמא מגיעה, האמא של החתן מגיעה למשפחה של הכלה, והיא נכנסת, והחתן אומר, נו אמא, זו הכלה, הרי את מכירה אותה. התחילה להחליף צבעים. מה מתברר? מתברר כשהראו לה את הבחורה, אז זו היו שתי בנות שעמדו אחת ליד השנייה. והיא הסתכלה על אחת, ובעצם זו הייתה השנייה. והשנייה הזו שהייתה, זה ממש היה בדיוק לא לטעמה. זו שבאמת קלטה. אבל זה היה לטעמו של הבן שלה, מה לעשות? והזוג הזה התחתן ומאושר. אני אמרתי שזה ממש זיווג משמיים. אתם יודעים למה? חמותה מהרגע הראשון לא סבלה אותה. זה לא זיווג משמיים, תגידו לי. היא הרגישה שעבדה עליה ברגע הראשון, איך שנכנסה עם הזר פרחים לתת לה קלטה, היא רואה בעצם מישהי אחרת. אתם יודעים, אומרים הרי שאדם הראשון חי הרבה שנים. 930 שנה. איך הוא חי כל כך הרבה שנים? לא הייתה לו חמה. אבל אם אנחנו מדברים על הנקודה הזו, אולי אני קצת ירחיב, יאמר כמה מילים בעניין הזה, וזה כבר ניכנס למה שנקרא לקראת חיי הנישואין. נגענו בנושא של קלה וחמותה. תראו בנות. יש איזשהו משהו בטבע, לא הייתי אומר בטבע, משהו בהתנהגויות שלנו, שקורה שלמשל הבחורה מבקרת את המשפחה של הבחור. וכן ההפך, הבחור נותן ביקורת על המשפחה של הבחורה. אז קודם כל, תראו, אם אתם, עוד לפני שאתם ביניכם, מה שנקרא, השתדחתם, התארסתם, קבעתם חתונה, אתם מגלים משפחה, בחור נהדר, בחור טוב, אבל אתם מגלים משפחה שזה משהו שמאוד מפריע לכם, משהו בלתי נסבל. וזה עדיין לפני החתונה, זה עדיין לפני שקבעתם חתונה. כאן בנקודה הזו הייתי אומר שכדאי לשקול את זה מחדש. זה גם שיקול. אי אפשר להתעלם מהדבר הזה. הולכים לחיי נישואין, הולכים לחיי נישואין, נכון, שיעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו, אבל יש משפחה. יש הורים, יש אחים, יש אחיות. ואם זה באמת דבר נכון, אם זה באמת דבר נכון ואמיתי, שאתם מרגישים שזה באמת דבר שקשה להסתדר, זה דבר שלא נוכל להתגמש בו, זה דבר שקחת בשיקול דעת. אבל בואו נתקדם. בואו נניח שלא ראינו את הדברים האלו. אבל אחרי שהתחתנו, פתאום היא מגלה מי זה חמותה ומי זו גיסתה וזו צרת עין וזו לא מפרגנת וזו כזו וזו כזו. אותו דבר הפוך. עכשיו, אני נוגע בנקודה שהיא מאוד מאוד נפוצה, ולכן חשוב לי לומר את הדברים האלה, בפרט אצלכם מה שנקרא בשלב של לקראת חיי הנישואין. עדיין לא קלקלנו. אז קודם כל נסביר לכם את שורש הדברים. מה קורה בעצם? למה אנחנו כל כך הרבה שומעים שקלות לא כל כך מסתדרות עם המשפחה של בעלה, ושומעים גם שבעל לא תמיד מסתדר עם המשפחה של אשתו? ואני מדבר על, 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 על מצבים שבין בינו לבינה 10. אבל מסביב, אז בואו אני אגלה לכם מה עומד בשורש הדברים, ויכול להיות שאם נבין את הבסיס של הדברים, אז גם נפתור כבר את חלק גדול מהבעיה.
כשגבר מתחתן עם אישה, הוא בעצם מבין, הוא מבין גם אם זה, גם אם, אם, אם הוא מודע לזה, וגם אם הוא לא מודע לזה, גם אם זה בתת מודע. הוא לוקח בעצם כאן את הבת, והוא אומר, את הולכת להיות אחי שלי. וזה בסדר, וזה נכון, וכך צריך להיות. בדרך שהוא מושך אותה להיות אחי שלו, הוא בעצם מסתכל, מי יכול להפריע לו במשימה הזו? אז השכנה שגרה ממול, והיא אומרת בוקר טוב לבת זוגתו, היא לא יכולה להפריע. אבל דווקא אותם אנשים שהיו קרובים אליה, שזה אמא, אבא, אחים ואחיות, אלו אולי יכולים להיות הפרעה. כי בעצם עד היום היא הייתה קשועה שם, והיום אני רוצה להעביר את הקשר אליי. ולכן לפעמים, ללא כל סיבה אמיתית, ללא כל סיבה נכונה, זה איזשהו פחד סמוי אצל האדם עצמו. זה איזשהו חוסר ביטחון עצמי. שאני מפחד שאני מאוים. ואז אני כבר מפתח כל מיני אנטי כזה, למרות שהדברים הם לא נכונים. ודרך אגב, הכיוון שאני כרגע אומר, זה לא רק בקטע של זוגיות ומשפחה, זה גם בקטע בכלל בין אדם לחברו. הרבה פעמים אנחנו מפתחים כזה חוסר סימפתיה לחברה הזו או לחברה הזו, בנים לחבר הזה או לחבר הזה, ואנחנו כבר כל מיני דמיונות מציירים לעצמנו כך או כך. עכשיו, זה מגיע ממקום שהוא לא נכון. יש לנו איזושהי הרגשה שאותה חברה אולי מאיימת עלינו בכישורים שלה או בדברים אחרים, ואז כדי להתגונן, אנחנו כבר מפתחים את הדברים האלו האחרים. אז תמיד כדאי לדעת את הבסיס של הדברים שמאוד מאוד חשובים. כאשר אנחנו מדברים על מצב כזה של, של, של משפחה, של הבחורה בשביל החתן, או משפחה של החתן בשביל הבחורה, יש הרבה פעמים שאנחנו מפתחים איזושהי אי נוחות והיא לא אמיתית. אבל בוא נניח שזה גם כן אמיתי. בוא נניח שזה כן אמיתי. ובאמת משפחתו של הבחור לא קיבלה כמו שצריך את, את הבת זוג שלו, או ההפך. ודרך אגב, גם שם זה יכול להיות ממקום כזה. האמא מרגישה מאוימת. עד היום הבן היה שלה. אמא, מה את רוצה? אמא יקרה לי, כל יום שר לשיר של זמר אחר, והכל זה אמא שלי, ואין כמו האוכל של אמא שלי, ואין כמו החוכמה של אמא שלי. מגיעה בחורה בת 20, חדשה, מעיר אחרת, פתאום היא נכנסת לנעליים של אמא שלי. זו הבת 20, הצעירונת הזו. אמא, את חכמה? יש עוד חכמות אבל. אמא, את מבשלת 10, אבל יש כאלו מבשלות 11. ואם הוא גם הוסיף קצת מתאמים, אכלת ארוחת צהריים אצלם, והקוסקוס של אמא שלך חבל על הזמן. אז פעמים גם כן צריך לקחת בחשבון שהמשפחה שהיא לא מקבלת נכון, זה גם בגלל שהיא מרגישה מאוימת. עכשיו שתבינו טוב מה שאני אומר. אני לא מסכים עם כל הדברים האלה. אלה חולשות. אני חושב שהורים נכונים, או הורים קרובים, הורים אוהבים, יודעים גם בתוך האהבה, בתוך העוצמה שלהם, לשיר את עצמם ולתת את הזוגיות. ואין שום חשבון זה על זה, עד רבה. הורים חזקים, הורים נכונים, כאשר הם רואים את הבת שלהם או את הבן שלהם, כביכול מתנתק ומתחבר, זה הנחת הכי גדול שיש להם. הם מעודדים, הם מחזקים. אדם שהוא חלש בעצמי שלו, כל דבר כזה מאיים עליו. אבל בוא נניח, נעזוב את כל הסיבות מכאן ומשם. זה המצב. יש נטייה כזו שבא ואומר, אתה שלי. איתך אני בטוחה. איתך אני חזקה. אבל את המשפחה שלך אני לא סובלת.
וככה לאט לאט, פה איזה רכילות, פה איזה לשון הרע, פה איזה דיבורה. עכשיו, בן הזוג מבין שאם הוא יתחיל לפקפק בדבר כזה מלכתחילה, אז ישים אותה במקום לא ברור. והוא רוצה לחזק את הקשר איתה, אז הוא בדומיה כזו נותן לגיטימציה לעניין. או שהוא שותק, או שהוא אומר שטויות, העיקר יש לך אותי. או הפוך, אותו סיפור שסיפרת לכם הפוך. ואני קם בא ואומר לכם, רבותיי, זהירות, זה מכשול. אף אחד לא אוהב, וזה לא נכון, וזה לא ראוי, שידברו על משפחתו. ואין לזה קשר בזוגיות. יכולים מאוד לאהוב אחד את השני, אבל בסופו של דבר יהיה לדבר הזה השלכה לא טובה, והיא עלולה לפגוע בזוגיות טובה שקיימת, דווקא בגלל כל הסובב הזה. לכן אני אומר, צריך מאוד להיזהר, לא להירדם בשמירה, רבותיי, תכבדו. ומה שניתן, איך שאומרים, לעגל פינות, תעגלו פינות. בסך הכל, החיים זה בינו לבינה, המשפחה היא מסביב, אז אם היא נחמדה והיא אוהבת ותומכת, אז על הכיפק חלק בלתי נפרד. אם היא לא כזו, נשים אותה במקום שלה, אבל לבוא ולנסות, מה שנקרא, לשכנע את הצד השני, עד כמה אמא שלו היא לא נכונה, עד כמה אבא שלו לא נכון, עד כמה חיות שלו מגילות, זה לא ילך. זה לא ילך. זה יכול ללכת אך ורק במקרים מאוד מאוד מסוימים, שבאמת ילדה או ילד גדלו בבית מאוד מאוד לא נכון, שבאמת ההורים לא היו נכונים, ובאמת המשפחה לא הייתה נכונה, אבל אז לא נעים לי להגיד לכם, גם הפציינט עצמו בעייתי. אז את הולכת להיות לא אישה, אלא הולכת להיות עובדת סוציאלית. כי אם הוא באמת גדל בבית כזה, שהוא קיבל הורים לא נכונים, ואחים ואחיות לא נכונות, אז הוא כנראה מבחינה רגשית נמצא ברמה מאוד מאוד נמוכה, ואז הבעיה יכולה להיות מאוד קשה. לכן מכל כיוון שלא נראה את זה, צריך בנקודה הזו לשים לב ולהיזהר בדבר. אנחנו מדברים בנושא של זיווגים והתאמות, אני רוצה לגעת בנקודה מאוד מאוד חשובה, בכלל ובפרט בעניין הזה. וכאן אני רוצה ברשותכם לגעת בנקודה של תפילה. בנות תפילה. אז תראו, הרי תפילה, ברוך השם, זה אחת שהתרגלה לדבר הזה, אז אתם יודעות שלאישה יש כוח עצום בתפילה, תפילת חנה. כתוב שאישה, אז הדמעות מצויות אצלה. היא יותר קרובה לדמעות בגלל שהיא יותר קרובה לעולם של רגש. ודמעות בתפילה, תפילה מכל הלב, שהתפילה הזו גם כן מלווה בדמעות, זה ממיס את כל המקטרגים. זה כמו, אני אומר תמיד, מנעול. חסום, השער חסום, הדלת חסומה. אי אפשר לפרוץ את זה. מנסים להכניס את המפתח, זה לא מסתובב. לפעמים אנחנו מרגישים שאנחנו במצב חסום, חסום פה, חסום שם. ואז מה צריך לעשות? צריך לשמן את המנעול, צריך לשמן את המפתח, ואז ככה עם השומן, עם השמן, אז יכול להיות שנצליח לפתוח את המנעול. וזה הדמעות שמצטרפות לתפילה. התפילה זה מפתח. לפעמים המפתח הזה הוא חלוד. ואז למפתח הזה צריך לשמן אותו. והשמן הזה זה הדמעות שבן אדם מוזיל. וכוח של תפילה זה כוח עצום. ולכן, בנות, תדעו לכם, שמה שאתן יכולות להצליח בכוח של תפילה, זה לא רק את הזיווג. להשיג את הזיווג. זה את הזיווג, זה את התחזוקה של הזיווג, זה את הילדים בעזרת השם, זה נכדים, זה נינים, זה עד סוף כל הדורות. לפעמים אנחנו זוכים פתאום באיזה פריבילגיה, באיזה מתנה מהקדוש ברוך הוא, ת,
אתם יודעים למה? כי סבתא של סבתא של סבתא שלנו, 10 דורות אחורה, אז 100 פעם היא אמרה את התהילים עם דמעות. אז בורא עולם בתשלום שלו נמצא בספר התהילים 40. ועכשיו משלמים לה את הספר תהילים 41 שלה. וזה מגיע לדור העשירי ולדור העשרים. עכשיו עוד נקודה חשובה. למה אני מדגיש את העניין של תפילה? אני מדגיש את העניין של תפילה כי אנחנו אמרנו ואנחנו חוזרים ואומרים, בנות, לזיווג, לזכות לזיווג נכון והגון, צריך לשלב אמונה. אם אתן מרגישות שאלוקים צועד איתכם, ואתם מכוונים את עצמכם יחד עם האמונה השמימית, אז אתם פותחים את מזל הזיווג. ואם אתם לא משלבים את האלוקים, אז אתם חוסמים. תפילה זה אחד הכלים החזקים ביותר שמממשים אמונה. מה זה אמונה? אמונה זה רעיון, אני מאמינה. נו, מתפללת. אני אומרת לאלוקים, אני סומכת עליך. אני בטוחה בך. אתה תעשה לי, אתה תעזור לי. זה בעצם הוצאה לפועל של האמונה. אז אם אמונה זאת הסגולה לזיווג, ותפילה זה הדרך להביע אמונה, אז השילוב הזה הוא שילוב חזק מאוד. ולבוא ולומר, התפללתי, ואני כבר אחרי 40 יום נשמת כל חי, 80 יום שירת הבריאה, 120 יום אני וכל המשפחה שלי שיר השירים, ועוד 40 יום הפרשת חלה, חילקנו חלה כבר לכל נתניה. יש לנו כל כך הרבה בצק, וכל נתניה מקבלים, אנג'ל בסכנה כבר. הפסיקו לקנות חלות לשבת. ועדיין אני לא מצאתי את הנסיך שלי, שהגיע עם הסוס הלבן. אז דעו לכם, בנות, שזה בדיוק הנקודה. קודם כל, שום תפילה לא שווה ריקם. אל תדאגו. עשיתם 40 יום נשמת כל חי, החיים מזמים לנו עוד 70 שנה, נצטרך את כל הנשמת כל חי לחיים. לכם רעיון נפלא שאומר המגיד מדובנה בעניין הזה, לחזק את הנקודה של התפילה, כי זו הנקודה. הרבה לא נשאר לנו לעשות. מה אנחנו צריכים בעצם לעשות? דרכו של איש לחזר אחר האישה, נכון? אז הגבר צריך לעשות קצת יותר השתדלות. ללכת, לשאול, אפשר להכיר לי, צריך לעשות יותר השתדלות. דרכו של איש לחזר אחר האישה, ואין דרכה של אישה לחזר אחר האיש. אלוקים ראה את האישה כדבר מכובד. זה לא כבוד, זה אישה לא צריכה לחזר אחר האיש. אז בוא נאמר, צריכה לעשות, השתפשו הדורות, אפשר לעשות קצת השתדלות. אוקיי, אני משתדלת. נו, מה נשאר עכשיו לעשות? נשאר להפעיל את המנגנון הזה בכוח של תפילה. והכוח של תפילה זה כוח שמקרב, מזרז, וגם עושה טוב את מה שאנחנו צריכים לקבל, וגם מגרש את מה שאנחנו לא צריכים לקבל. עכשיו אני אגיד לכם נקודה כזו. בן אדם מתפלל, אומר ריבונו של עולם, אני מתפלל ואני רוצה זיווג. בשמיים ראו את התפילה, שמעו את התפילה, אומר בורא עולם, זו תפילה, תפילה, זה לא, זה תפילה, אחלה תפילה. תפילה הזו וי, התקבלה. התקבלה. תפילה התקבלה, והבן אדם לא מוצא בת זוג. אומר ריבונו של עולם, שמעתי, המלאכים הגניבו לי שהתפילה שאני עשיתי הייתה חזקה מאוד. מישהו הגניב לי שאלוקים עשה וי על התפילה, התקבלה. אני חצי שנה מהתפילה, ריבונו של עולם, אפילו אחת לא הציעו לי. לא יצאתי חצי שנה עם אחת. אישה אחת ראיתי מול העיניים בחצי שנה האחרונה, את אמא שלי הזקנה. זהו. אז מה זה? אומר בורא עולם, זו הנקודה, אתה לא מבין? זו בדיוק הנקודה.
התפילה הייתה טובה. התפילה הייתה נהדרת. התפילה שלך התקבלה. אבל בגלל שהתפילה שלך התקבלה, לכן יש כרגע עיכוב. לכן אתה חצי שנה רואה רק את אמא שלך, ועוד חצי שנה כנראה תראה רק את אמא שלך, אבל בעוד שנה תראה את מי שאתה צריך לראות. זאת אומרת, שימו לב, בגלל שהתפללתי והתפילה שלי התקבלה, לכן זה בדיוק לא הזמן, לא הרגע, וזה יקרה מתי שזה צריך לקרות. מה אתם אומרים על רעיון כזה? זה אחד. דבר נוסף, ואם אתה חושב שכל התפילות באמצע, הרי אם אני, התפילה שלי התקבלה כבר לפני שנה, אבל אני לא רואה שיש את הקלה או יש את החתן, אז אני ממשיך לעצים תפילות. אז מה איתם? על ריק? לא. אומר המגיד מדובנה, שימו לב בנות, וקחו את זה איתכם לחיים, זה יסוד כל כך חשוב. פרשת אברהם אבינו עם סדום, מוכר לכם מהתנך? כן. אלוקים הולך להפוך את סדום. ספר בראשית, פרשת לך לך. אנשים רעים וחטאים השחיתו את הבריאה, אין להם מקום. מה עושה אלוקים לפני שהוא הולך להפוך את סדום? מה הוא אומר? והשם אמר, כך כתוב, כך הפסוק אומר, המחסה אני מאברהם את אשר אני עושה? האם אני לא הולך לספר לאברהם אבינו את מה שאני הולך לעשות? לא יכול. חייב לספר לו. ומה המשך? ואברהם היה לגוי גדול, עצום ורב. שואל המגיד מדומנה, מה הקשר? אלוקים אומר ככה, אני הולך לגלות לאברהם את מה שאני הולך לעשות בסדום, אני לא יכול לחסות מאברהם את מה שאני הולך לעשות, וההמשך, כי אברהם יהיה לגוי גדול ועצום, יהיה לו הרבה נכדים ונינים, ושמתי זרחה כפר ארץ אשר לא יספר מרוב. אז מה זה הקשר לזה שאתה הולך לגלות לו מה שאתה הולך לעשות בסדום? אומר המגיד מדובנה, שימי לב, רעיון עצום. הקדוש ברוך הוא גזר גזרה על סדום. סדום הולכת להיחרב. אברהם אבינו לא יכול לבטל את הגזרה. לא יכול. זו הגזרה וכך יהיה. אבל, הרי כשאברהם אבינו ישמע שהולכים להפוך את סדום, מה הוא יעשה? הוא יתפלל. הוא לא יודע שהתפילה שלו הפעם לא תצליח. הוא יתפלל. אני רוצה את התפילות שלו. אני רוצה את התפילות של אברהם אבינו. למה אני רוצה את התפילות של אברהם אבינו? כי אברהם אבינו יהיה לגוי גדול עצום, יש לו עוד נכדים ונינים, ואני חייב את התפילות האלה לא בשבילם, לסדום אני לא צריך את זה. אבל אני צריך את זה לנכדים ולנינים ולבני נינים שלו. לכן שני דברים. דבר ראשון בנות, כשאדם מתפלל, תמיד התפילה שלו נענית. אבל לא תמיד התפילה שלו נענית לפי מה שהוא חשב שהיא צריכה לענות. זה יכול להיות בדיוק הפוך. ויש לי סיפורים עד אין סוף, אני לא יכול להאריך היום. דבר נוסף, גם התפילות שהתפללתם, אם זה לא לדבר הנקודתי הזה, זה יהיה לדברים הבאים, הבאים, הבאים. ולכן, כשאנחנו באים לסכם הערב, את הנושא הזה של זיווגים והתאמות, אנחנו בעצם אומרים דבר אחד, וזה בעצם היסוד שכל הזמן מוביל אותנו. מצד אחד, בנות תהיו רגועות לחלוטין. יש מי שדואג לנו לכל דבר, ובצורה מאוד חזקה ועוצמתית דואג לנו בעניין הזה. כך אני אומר לבנות, כך אני אומר לבנים. הדבר היחיד שאנחנו צריכים לעשות, זה באמת להאמין ולדעת שבורא עולם זיווג זיווגים, מזווג זיווגים ודואג לזיווגים שלנו. מה שאנחנו בעצם צריכים לעשות זה לא לקלקל. איך לא מקלקלים? לא מקלקלים על ידי כך שממשיכים להאמין, כי זה שהאדם חס ושלום מפסיק להאמין, אז הוא עוצר, הוא חוסם. מרבים בנושא של תפילה, כי תפילה, כמו שאמרנו, זה כלי ביטוי חזק לאמונה. ודבר נוסף, מאוד מאוד חשוב, באותו זמן שהאדם נמצא בתקופה שהוא רוצה להכיר
בת זוג, בת זוג רוצה להכיר בן זוג, כדי להקים משפחה, באותו זמן, באותה תקופה, באופן מיוחד, צריך האדם מאוד מאוד להיזהר בדרכיו ובמעשיו. כי זה זמן שהגיע, הגיע הכרזה הגדולה שהוכרז לפני הרבה הרבה שנים, שהנה הנה הנה מתחברים שתי הנשמות יחד, ותמיד שמגיע הזמן שהנה זה קרוב, יש את הכוחות האחרונים השליליים שמנסים לא לחבר את זה, כי זה החיבור החזק, זה העוצמה של החיים שלנו, הנישואין. ואז כל דבר שלילי באותה תקופה יכולה להרחיק אותנו, או חס ושלום, לקחת מהאדם את בן זוגו הנכון ואמיתי. לכן במיוחד בתקופה שאדם נמצא בתקופה שכזו, ישתדל להרבות בטוב, בעשייה טובה, בדברים נכונים, בין אדם לעצמו, בין אדם לבורו, בין אדם לחברו, ואז הוא בעצם יוכל שהמכשולים שאמורים להיות גם כן יסולקו. אני רוצה בסיום להביא כמה סגולות מעשיות, אני אומר את זה ככה במהירות, ואני אחלק לכם את הדפים. מה שאני מביא כאן זה מתוך ספרים אותנטיים מקובלים, שאלה תפילות וסגולות שיכולים להביא אותנו באמת לאמונה ולזירוש של העניין הזה של זיווג. אני מדבר כרגע על זיווג. מזמור קוף חף א' בתהילים. שיר למעלות אשא עיניי להרים, מאין יבוא עזרי. זה מזמור שכתבו המקובלים, שאם אומרים את זה בתפילת העמידה, תפילת 18, לפני עושה שלום, להוסיף את המזמור הזה, זה מזמור שמסוגל בעזרת השם לזיווג, וזה בא מהשורש, אעשה לו עזר כנגדו, אשא עיניי להרים, מאין יבוא עזרי. בברכה האחרונה של תפילת העמידה של תפילת 18, הברכה היא שים שלום טובה וברכה, חיים, חן וחסד ורחמים, כתוב שבברכה הזו אדם יכוון למציאת בן בת זוג משורש נשמתו. וזה על פי דברים שכתוב בגמרא. מי שאין לו אישה, אין לו שלום, אין לו טובה, אין לו ברכה, כתבו המקובלים שהברכה הזו מתוקנת לנושא של הזיווג, שים שלום, טובה וברכה, חיים, זה על פי מה שנאמר, אדם שאין לו אישה, או אישה שאין לה איש, אז אין לו ברכה, אין לו שלום. לומר כל יום את שירת הים בכוונה. ספר שמות, פרשת בשלח, מי ויושע עד אחרי אז ישיר. לומר את זה בכוונה, וזה על פי קשה זיווגו של האדם כקריאת ים סוף, לחבר את שירת הים לנושא של זיווג. מזמורי תהילים שמסוגלים לזיווג הגון. ופה אני רוצה להקדים ולומר, כל התהילים מסוגל להכל. אבל מזמורי תהילים שציינו אותם במיוחד לזיווג, זה מזמור למד ב', מזמור למד ח', מזמור עין, מזמור עין א', ומזמור קוף חף ד'. תפילת מנחה. תפילת מנחה היא תפילה מסוגלת לזיווג, על פי מה שנאמר, ויצא יצחק לסוח בשדה, והנה רבקה באה. כתוב שיצחק תיקן באותו זמן תפילת מנחה. להתפלל תפילת מנחה בקביעות, למרות שאישה מעיקר הדין לא חייבת בתפילת מנחה, להוסיף את זה כבקשי זה בוודאי טוב, אז סגולה גדולה. כן, כן, כן. טוב, יש את סגולת הקבלות של 40 יום, נשמת, שירת הבריאה. הרעיון של 40 יום זה רעיון שמובא בשם הצדיק, הרבי רבי אלימלך מליז'נסק, מחבר הספר נועם אלימלך, שהוא אומר ש-40 יום, שאדם לוקח על עצמו הנהגה טובה 40 יום, הוא אומר שביסודות הרוחניים, דבר שאדם מחזיק אותו 40 יום ברצף, אז גם אם לבן אדם היה תכונה מסוימת, למשל אופי מסוים, שהוא רצה לשנות אותו כי הוא היה אופי שלילי,
אז 40 יום ברצף יכול לשנות אופי. זאת אומרת, דבר שאדם מחזיק בו 40 יום, הוא משנה את המצב ממצב למצב. ולכן, הקבלות של 40 יום, יש להם את היכולת לצאת מהעולם של הטבע, של המזל, של הגורל, ולהכניס אותנו לעולם האל-טבעי, לעולם של מעל המזל. להפריש צדקה לעילוי נשמת רבי מאיר בלנס, זה מובא גם בגמרא, ולומר, אלוהה דרבי מאיר ענני, שלוש פעמים, ריבון העולמים, אזמן לבחורי ובחורות ישראל זיווגם, ובתוכם אני, ואז מזכיר האדם את שמו. להתעסק בדברים שקשורים בהכנסת קלה. כל מה שקשור לנושא של הכנסת קלה, מזרז את זיווגו של האדם, וזה גם על פי מה שנאמר במקורות, שאם אדם מתעסק במצווה מסוימת, הקדוש ברוך הוא לא יביא לו תקלה במצווה שהוא מתעסק. יש מושג שאומר שאדם שמתעסק ב... למשל, הגמרא מספרת על אחד התנאים שהוא היה דואג למים, לעולי רגלים שהיו באים לירושלים, הוא היה דואג לבארות שלהם מים כל הדרך. יום אחד הגיע שמועה שהבת שלו נפלה לתוך באר מים. אז אמר הצדיק, בטוח שהיא תצא בריאה ושלמה. שהיא יצאה, שאלו אותה, אמרה שירה לנס, איזה אדם פתאום בתוך המערה הוציא אותה. בהלכה כתוב, מעניין, זה בא ממקור הלכתי, סגולה גדולה גם לזיווג ובכלל, בזמן שהכהנים מברכים את העם, בדרך כלל בנות יכולות לך בשבת לבית הכנסת, הכהנים פעמיים בשחרית ובמוסף, לעמוד בברכת הכהנים מול הכהנים בעזרת נשים, מי שלמטה בעזרת גברים, ושתי כפות הידיים יהיו פתוחות ולבקש את הבקשה. בזמן שהם מברכים, וזה מקור הלכתי במשנה ברורה, החפץ חיים ככה מביא את זה, שזה עת רצון גבוה בשמיים, שהכהנים מברכים לעמוד עם ידיים פתוחות ולבקש את הבקשה. ואחרון חביב ואקטואלי מאוד, ובזה אנחנו מסיימים, חודש שבט. חודש שבט כתוב בקבלה, הוא חודש מסוגל מאוד לנושא של זיווגים.